גבירותיי ורבותיי, קבלו את שחר חסון. מה המצב, אנשים או? במופע סוף. דוקטור רופון! אני מת. ברור, מועחה לשערי שמיים. יש לך חודשיים לתקן את כל מה שפינטל. שחר חסון. כאילו הגזמה קומית. עדי מלגוי, זאב רבע. מעכשיו תחשוב טוב מאוד על כל מילה שיוצאת לך מהפה. בסדרה הקרועה של הקיץ. אני לא מאמין, זה הסוף שלי. איזה אהב. סוף שלי עם שחר חסון. חופש בכיף. עכשיו ב-YES VOD.